אנחנו נפתור שאלה מבגרות החורף 2012, שאלון 581. שאלה של חקירת פונקציה רציונלית עם שורשים, עם שורש. זו הפונקציה. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה x חלקי... צריך לשים לב. שימו לב באמת שהשורש הוא לא על הכל. 2x שורש. בסדר? השורש הוא רק על השני x. מיצו את תחום ההגדרה, אסימפטוטות, חיתוך עם הצירים, בואו נצא לדרך. תחום הגדרה. לא צריך להסתבך, חברים. בשאלון הזה, כל המגבלות שיש לנו זה מכנה. אסור שמכנה יתאפס. תרשמו את זה. אסור שמכנה יהיה שווה 0. אז בודקים איזה x מאפס מכנה, ואז אומרים, לא רוצים את ה-x הזה. ומגבלה שנייה שיש שורש. הביטוי שבתוך השורש צריך להיות חיובי. זה כל התנאים שיש. זהו, שני תנאים. אין פה מה להתבלבל. בואו נתחיל מפשוט. אתם רואים למה? כי זה מבלבל אותנו. שורש, זה מכנה. בואו, אני הולך למכנה, לשורש, הולך אליו בנפרד, זה לא מעניין אותי. מינוס 2, וזה שורש. מה אמרנו? הביטוי שבתוך השורש צריך להיות חיובי. שני x גדול או שווה 0, חיובי ושווה 0. לא להתחיל עם הפילוסופיה, רגע או במכנה, אז אסור, לא. מה השורש? מה אתה דורש? הוא דורש את זה. אחר כך תטפל במכנה, ונראה מה המכנה אומר. מחלקים ב-2, ולכן x גדול שווה 0. זה מה שצריך לעניין אתכם. מה יש בתוך השורש? גדול שווה 0. מה המכנה? המכנה אסור לו להתאפס. אז אני לוקח את המכנה, מינוס 2 שווה 0. בואו נבדוק מתי הייתה שווה 0, וזה לא רוצים שזה יקרה, או שאתם רוצים להגיד שונה 0 ולפתור את זה ככה. אז אנחנו נפתור את זה כמו שפותרים כל משוואה. נעביר לצד שני זה 2. העלאה בריבוע כדי להיפטר מהשורש, נקבל 2x שווה 4. ולכן x, בעצם פה כל הזמן החלטנו לעשות שונה, x שונה מ-2. עכשיו בואו נחבר את שני התנאים, לא תמיד התנאים האלה מתקיימים יחד. זה אומר x גדול מ-0, השורש. x גדול מ-0. וזה אומר רק לא 2. רק לא 2. אז יש שתי דרכים לכתוב את זה, הדרך הראשונה שאני אציג היא עדיפה. רושמים את התחום הזה ואת התחום הזה בנפרד. x קטן מ-2 גדול שווה 0, שימו לב שאין בעיה שהוא יהיה שווה 0. זה מקובל גם על זה וגם על זה. ו-x גדול מ-2, כאילו כתבתי את שני התחומים בנפרד, x גדול מ-2 או x בין 2 ל-0, ואז לא כללתי את 2. הדרך השנייה שהיא פחות רצויה עכשיו זה לרשום x גדול מ-0 וליד זה אבל שונה מ-2, כאילו פסיק x שונה מ-2. כל עוד אתם תפלו במונה לבד, בתנאי של המכנה בנפרד ובתנאי של השורש בנפרד ואחר כך תחברו ביניהם אז הכל יהיה בסדר. בסדר, לא צריכים להתבלבל בזה. אז זה תחום הגדרה. מצא את האסימפטוטות של הפונקציה המקבילות לצירים. טוב, אסימפטוטה אנכית זו, זה לא תחום ההגדרה. אני שומע שתלמידים אומרים תחום ההגדרה, תחום ההגדרה. לא תחום ההגדרה. מה מאפס את המכנה? בסוגריים אני אומר, ולא מאפס את המונה. כי אם זה מאפס את המונה גם, אז צריך לעשות עוד טיפול קטן. מה מאפס את המכנה? אני חושב שכבר בדקנו קודם, שמה שמאפס את המכנה זה x שווה 2. ולכן תהיה אסימפטוטה x שווה 2, כי אני יודע ש-x שווה 2 מאפס את המכנה, אבל לא את המונה, בזריקת מבט. אם הוא מאפס את המונה, יכול להיות זכור, וצריך לעשות בדיקה. לגבי הסימפטוטה האופקית, אני הרבה פעמים לוקח את המחשבון, אני כתלמיד, בסדר? לוקח את המחשבון, ובודק בכלל, אולי המחשבון יגיד לי, לפני שאני מנסה לנתח מה. אם אין, אז אין, אני לא חייב לנתח. אני פשוט רושם את הפונקציה פה, 2 אלפא x, x מינוס 2. ופעם מציב מספר שמשקף את האינסוף, ופעם מציב מספר שמשקף את המינוס אינסוף. אני אעשה לו קלק, חשב, או מי שיש לו מחשב רגיל, פשוט להציב. תציבו 100,000. 100,000 יצא לי שהוואי 224, אז אני אציב 200,000, עכשיו יוצא 317. מה אני מבין מזה? ש-x עולה, גם ה-y עולה. x עולה, ה-y עולה. כלומר, אין אסימפטוטה. כשיש אסימפטוטה, ככל ש-x עולה, אז ה-y נצמד לאיזה משהו, ל-1, ל-2. כאילו אם אני אציב 100,000, אני אראה y שווה 1.0001. אני אציב 200,000, עדיין y שווה 1 נקודה משהו.
בסדר? תמיד סביב האחד, אז אני יודע שיש אסימפטוטה באחד, ואז אני מחפש את ההסבר איך להסביר להם. אבל אם אין אסימפטוטה, אז אין אסימפטוטה. לא צריך להסביר למה אין אסימפטוטה, צריך להסביר למה יש אסימפטוטה, לא למה אין. תכף נגיד איך נסביר למה אין אסימפטוטה. אותו דבר גם אני אציב בטעות מינוס 100,000, כי אני רוצה לבדוק מה קורה במינוס אינסוף, המחשבון יגיד לי מת ארור, מהסיבה הפשוטה. התחום שלנו זה X גדול מ-0, נכון? גדול מ-0, בלי ה-2, אבל X גדול מ-0. הפונקציה שלנו לא מוגדרת במינוס אינסוף, היא תהיה פה, בלי ה-2. היא לא מוגדרת פה, אז מה זה מינוס אינסוף? זה לא בתחום ההגדרה, אבל לכן המחשבון אומר מת ארור. במילים אחרות, המחשבון אמר לי, תשמע, אין לך אסימפטוטה. אם אני רוצה להיות תלמיד מסודר, אני אכתוב אין אסימפטוטה אופקית, ככל ש-X עולה, גם Y עולה. זה ה-X שואף לאינסוף, ה-Y שואף לאינסוף, או למינוס אינסוף. במקרה הזה שואף לאינסוף, כי זה יצא לנו מספרים חיוביים. בסדר? אז כותבים, אין, לא צריך לכתוב הסבר יותר מדי מעמיק, אין אסימפטוטה אופקית. מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. אז בואו נראה, חיתוך עם הצירים. בואו נתחיל עם חיתוך עם ציר Y, אז X שווה 0. נציב X שווה 0. אין שום בעיה עם זה. 0 חלקי 2 כפול 0 זה 0. שורש של 0 זה 0. יוצא לנו פה 0 חלקי מינוס 2, אז זה 0. או שתקרו מחשבון ותציבו X שווה 0. אבל שאומר לכם מה טרור, תבינו גם למה. אם הוא אומר. חיתוך עם ציר Y, מה עשיתי? טוב, זה אותו דבר. מה עשיתי קודם? חיתוך עם ציר Y. חיתוך עם ציר X, כן צריך לבדוק. אני רואה שאתם הרבה פעמים עושים דברים כאלה, זה בסדר, זה לא טעות. זה לא טעות. מינוס 2 שווה 0, ואז כל פעם כופלים ב-0, יוצא X שווה זה. אני תמיד לוקח בביטוי משוואות רציונליות, אני אקח את המונה ואשווה ל-0. כי כשהמונה מתאפס, אז הכל מתאפס. אז בעצם זה, אני כבר רואה שזה X שווה 0, אז זו אותה נקודה. זה החיתוך עם ציר Y והחיתוך עם ציר X, שניהם נותנים 0-0. חיתוך עם הצירים. מצאו את שיעורים של נקודות הקיצון של הפונקציה וקיבלו את סוגן. סוגן. טוב, כדי למצוא קיצון, גוזרים, משווים ל-0. יש פה פונקציה רציונלית. F tag. X שווה, נגזרת של מונה, זה 1, אני ארשום 1, או אני לא ארשום 1, איך אני ארשום? כפול מכנה, שורש 2X מינוס 2. פחות, הייתי צריך להשאיר מקום, נגזרת של המכנה כפול זה. בואו נעשה את זה בצד ואז נחזיר את זה. נגזרת של המכנה, מה הנגזרת של המכנה? זה הנגזרת של זה, פחות הנגזרת של זה. מה הנגזרת של שורש 1 חלקי 1 חלקי שורש 2x זה שורש כפול נגזרת פנימית, כפול נגזרת פנימית, הבפנים כפול 2. בסדר? אז יש לנו x, ומינוס נגזרת של 2 זה 0. אז זו הנגזרת בסך הכל. אפשר לצמצם, נשארנו 1 חלקי שורש 2x. ואת זה אנחנו אמורים להגיד זה x כפול הנגזרת של המכנה, x כפול זה. x כפול זה, לא לרשום בצד, תרשמו בצד, אבל אם אתם מפנימים שבעצם זה כפול זה, זה בעצם ה-x יהיה פה, יותר טוב. ואז אני מביא את זה לתרגיל כבר מוכן, בצורה הזו, כי אני לא אוהב להתעסק בתוך התרגיל עם כל מיני ביטויים. בסדר? את כל מה שכתבנו פה חסכתי לי. אפשר לעשות את זה בצד ולהראות את זה, זה לא חייב. טוב, 1 כפול הסוגריים, אין צורך, 1 כפול זה, זה אותו דבר. ולמה אני עושה את זה? כי אני, ובכל הפונקציות הרציונליות, כשיש שורש, תמיד נתקל בתופעה הזו. אנחנו נעשה מכנה משותף. מן הסתם, זה מכנה 1, זה מכנה 1, זה מכנה משותף, זה יהיה זה, שורש 2x. אם אני רוצה לשים את זה עם המכנה הזה, אני כופל אותו בזה. שורש של 2x כפול שורש של 2x, זה שורש של 2x בריבוע, זה וזה, השורש מתבטלים, נשאר 2x. תמיד אם כופלים שורש עם אותו שורש, עם אותו ביטוי, בעצם נשאר לנו רק הביטוי של תוך השורש. גם את זה צריך לכפול בזה, כי אין לו, יש לו מכנה 1. אז מינוס 2 שורש 2x. וזה, יש לו את המכנה, אז אין צורך.
עכשיו כינוס איברים, f tag x שווה, 2x פחות x זה x, מינוס זה אין לנו מה לעשות איתו, 2 שורש 2x. וזה חלקי 2x, 2 שורש 2x. כדי למצוא קיצון, אנחנו לוקחים את הנגזרת, משווים לאפס, אז אנחנו ניקח רק את המונה ונשווה לאפס, שוב, מאותה סיבה, שאם מונה מתאפס, אז הכל מתאפס. אז x מינוס 2 שווה 0. כשיש לנו משוואות עם שורשים, אנחנו נדאג ששורש יישאר לבד באגף, כדי שנוכל לעלות בריבוע ביתר כלילות. לא לעשות את זה בריבוע. ובטח, בטח לא לעשות זה בריבוע, פחות זה בריבוע, שווה לאפס בריבוע. זה אסור, כל איבר לעלות בריבוע. צריך לעלות אגפים בריבוע. אני מזיז את זה לצד השני, ככה יהיה לנו יותר פשוט. זה עובר, זה נהיה פלוס. ואז אגפים בריבוע, זה בריבוע וזה בריבוע. x בריבוע זה x בריבוע. פה בגלל שיש כפל, נכון? זה 2 בריבוע והשורש בריבוע. 2 בריבוע זה 4 כפול. זה כבר סגרנו, נכון? שורש של 2x בחזקת 2. חזקה ושורש מבטלים זה, זה נשאר 2x. שזה 8x. משוואה ריבועית. נעביר הכל לאגף 1. ונקבל, נפתור את זה על ידי הוצאת גורם שותף. אז אפשרות אחת, x שווה 0. אני זורק מבט אם זה, לא, אם זה בתחום. ו-x שווה 8. עכשיו אני נוהג למצוא את ה-y של נקודה לפני שאני עושה טבלה. וזאת למה? במקרה ופספסתי תחום הגדרה, שכחתי, לא שמתי לב שהפתרון שלי הוא לא בתחום ההגדרה, אני אבוא למחשבון ואני אציב, מחשבון נגיד לי מה טרור, ואז אני אתעורר, ואני אגיד, אה, נכון, נכון, זה לא בתחום ההגדרה. בסדר? אבל אם אני ממשיך לטבלה, וזה לא בתחום ההגדרה, פתאום יוצאים לי שיבושים שם, ואני לא מבין למה. אז כדאי למצוא את ה-y לפני. פה אני כבר מכיר, הנקודה 0, הולכת עם ה-y 0. 8, דווקא זה יהיה קליל לפתור את זה, 8, חלקי. 2 כפול 8 זה 16, שורש של 16 זה 4, 4 פחות 2 זה 2. זה 4. כמובן, כמובן מה שאני עושה פה ככה, רצוי, רצוי מאוד שתעשו במחשבון, ותקבלו תשובה מדויקת, כי אנחנו בזמן המבחן לא באנו לטעות בכל מיני חישובים שלא שמים לב אליהם. כן, סוג הנקודה זה אנחנו צריכים טבלה. טבלה, מה עושים בטבלה? טבלה, אנחנו שמים את נקודות הקיצון החשודות ואת תחום ההגדרה. שימו לב. תחום ההגדרה, 0. אין כלום משמאל ל-0. הפונקציה בין 0 ל-2. ויש לנו גם 2, אסור שיהיה 2. ונקודת קיצון ב-8. זה איפשהו פה. נבחר מספר שמייצג את התחום הזה, שזה יהיה 1. מספר שמייצג את התחום הזה זה 3, ופה מספר שמייצג את התחום הזה זה 7. שימו לב, היות והמכנה חיובי, שורש זה חיובי, המכנה חיובי מספיק להציב רק במונה, כי ברגע שהמונה יהיה חיובי, הכל חיובי, ברגע שהמונה יהיה שלילי, אז הכל יהיה שלילי. אני ארשום את הפונקציה כמו שהיא, אלפא, 2 שורש, 2 אלפא x. אוקיי, בוא נציב 1, מינוס, מינוס, לכן הפונקציה יורדת. בוא נציב 3, מינוס. זה בסדר, זה תחום הגדרה, זה לא נקודת קיצון. ציב 9, נקבל כנראה חיובי. הפונקציה עולה בתחום הזה. אז תחומי עלייה וירידה, אני מניח שכולכם יודעים לכתוב, אחרי שמצאנו, ובנקודה הזו, 8-4, אני יודע שיש לי מינימום. שימו לב שיצא לנו x שווה 0, כאילו נקודת קיצון חשודה, אבל היא גם הייתה יכולה להיות נקודת קיצון, כשיש לנו פונקציות שמוגדרות בתחום סגור, לא בתחום סגור, שיש להם קצוות, או קצה מימין, קצה משמאל, או רק מקצה שמאל, כמו בדוגמה הזו, אנחנו צריכים להגיד מה סוג הנקודה, בקצה, מה שנקרא נקודות קיצון קצה. אז פה זה אנחנו עושים על ידי הסתכלות. אתם רואים מה קורה באפס? יש פה יורדת. מי זה מזכיר לנו? איזה נקודת קיצון שיורדת ככה, יורדת מימין?
זה מקסימום, זה מזכיר לנו מקסימום. ולכן גם זו. אם אמרו לנו מיצו את נקודות הקיצון, אנחנו נרשום גם בקצוות. בסדר? גם בקצוות. שימו לב שהרבה מתבלבלים בגלל שה-X שווה 0, זה כאילו נדמה לכם שזה אסור, אסור ש-X יהיה 0. מה הבעיה ש-X יהיה 0? הוא לא מאפס את המחנה, הוא לא גורם לשורש להיות שלילי, אין שום בעיה עם זה. סרטטו סקיצה. בואו נעשה, אנחנו יודעים שמוגדרת מ-0 בימינה, אז יש לנו פה איזה אסימפטוטה אנכית, 2. אופקית אין לנו, יש לנו נקודת קיצון. איי, חבל שמחרתי את הירידה והעלייה, אני צריך את זה. טוב, יש לנו קיצון 8-4, מינימום. פה אני אעשה את זה. אז מינימום זה לא קשה, אנחנו נצמדים פה לאסימפטוטה, ופה פשוט להיפתח, לא להיצמד ככה, להיפתח. רק אני אחזיר רגע את הטבלה שהייתה, היה 0, 2, אני צריך את זה, אני חושב גם להמשך, 2 ויש 8, נכון, זו נקודת מינימום, ירידה עלייה, וזו הייתה ירידה. אז בחלק הזה סימנתי, כמו שצריך. בסדר? להצמד לאסימפטוטה, לא לשכוח. בואו נראה מה קורה פה. אני יודע שהיא עוברת בנקודה 0,0, אני אסמן. יש לי עוד נקודות לסמן N. אסימפטוטה אופקית N. ואני יודע שמה היא עושה? שהיא יורדת בתחום הזה. יורדת. איך אני יכול לסמן יורדת? כן, יורדת, ונצמדת לאסימפטוטה. זהו, סיימנו את סעיף א', בשביל זה, זה חקירה הקלאסית. עד סעיף א', צריך לדעת את זה. ותפתרו הרבה שאלות של חקירת פונקציה רציונלית עם שורש. תפתרו הרבה, ותראו שבסוף אתם אוכלים אותה בלי מלח, כי זה אלמנטים שחוזרים. אז תפתרו הרבה, זה גם פתח לכם את המיומנות של חקירה של פונקציה רציונלית רגילה. אז אם אני מתאמן על זה, שתבוא לי חקירה של פונקציה רציונלית רגילה, בלי שורש כאילו, אז יהיה לי הרבה יותר קל. ובוא נראה ב', נתונה הפונקציה gx, המוגדרת בתחום של fx, כאילו היא חופפת לזה בתחום שלה, אותו תחום כמו fx. הנגזרת של gx מקיימת, g tag שווה fx כפול f tag x. מצא את תחום הירידה של הפונקציה gx. זה בדרך כלל שאלות כאלה מופיעים בסעיפים האחרונים של המבחן, של השאלה, ואין הכוונה לקחת את fx ואת f-tag, להציב אותם ולראות איך g-tag נראית, או משהו כזה. כן? כי בעצם אומרים לנו, g-tag היא המכפלה של זה וזה. כאילו של זה וזה. לא להציב, אל תעשו את הטעות הזו. מה שואלים אותי? מצא את תחום הירידה של הפונקציה gx. איכן הפונקציה gx יורדת? איך אנחנו בודקים איכן פונקציה יורדת או עולה? אנחנו בודקים בעזרת הנגזרת, נכון? אנחנו קודם עשינו טבלה, מציבים מספרים בתחום הזה. אם הנגזרת שלילית, הפונקציה יורדת. אם הנגזרת חיובית, הפונקציה עולה. במקרה הזה אני רוצה לבדוק מתי gx יורדת, לכן אני רוצה לדעת מתי g-tag שלילית. מתי g-tag שלילית? אז שימו לב, יש לנו פה מכפלה של שתי פונקציות. בואו נראה מה קורה. הנגזרת בתחום בין 0 ל-2, אני ארשום את התחומים האלה, תסתכלו. 0, 2, נכון? וזהו. ו-8. בואו נראה מה קורה לנגזרת. הנגזרת בחלק הזה בין 0 ל-2, מה היא? שלילית, בדקנו, בגלל זה אמרנו שהפונקציה יורדת. היא הייתה שלילית. זה מופיע לכם בטבלה, מי שרשם כמו שצריך. בין 2 ל-8, הנגזרת, f-tag, אני מדבר על f-tag. בין 2 ל-8, מה היא? גם שלילית, לכן סימנו פונקציה יורדת. הנגזרת בתחום הזה, ב-8, זה חיובית. בואו נראה fx, מה קורה לה בתחומים האלה. בין 0 ל-2, שלילית. בין 2 ל-8, חיובית, מעל ציר x, היא מעל ציר x. בין 8 והלאה, מ-8 והלאה זה גם חיובית. מה אתם רוצים? שהמכפלה של fx ו-f-tag תהיה שלילית, שלילית כדי gx תרד. בואו נראה באיזה תחום.
F tag ו-FX, זה הסימנים שלהם. מינוס מינוס, זה יוצא פלוס. מינוס כפול פלוס, מינוס. פלוס כפול פלוס, פלוס. שוב, הסימנים האלה מייצגים היכן F tag שלילית, חיובית. ופה היכן FX, חיובית שלילית. אז אני עושה את המכפלה שלהם. F tag כפול FX זה מינוס כפול מינוס. לא מעניין אותי הגודל. מינוס כפול מינוס זה פלוס. אני רואה שפה מינוס כפול פלוס, זה נותן לי מינוס. אז מתי הביטוי הזה שלילי? בין 8 ל-2. אז מתי GX יורדת? כאשר הנגזרת של השלילית, כלומר בין 0, בין 2 ל-8. יאללה חברים, אנחנו מתקתקים שאלות של בגרות, אנחנו נסתער, לא ניתן לקורונה לשבור אותנו. אני פה בשבילכם, אתם יכולים לשאול כל שאלה. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ניפגש בסרטון הבא. ביי, להתראות.